שלום לכולם, אנחנו בטוב קאסט עם גלי בת חורין, ואיתי באולפן עכשיו ישות מופלאה, זה עורך דין עידו שיפוני, כוכב האולפן הפתוח של כנרת בראשי, ואנחנו נגיע אליו מיד אחרי פרסומת אחת. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן, אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכולי. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית, לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את האיראן מבפנים. לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית. מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים? אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על פרסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיה. חזרנו אליך, חזרנו אליכם עם עידו שיפוני, שבעצם כבר כמה שנים מנהל ומקריא את הפרויקט הסיזיפי, מעין כמו זה שיזמה כנרת בראשי, שעל זה לדעתי כולכם צריכים לקבל את פרס התקשורת לישראל. קודם כל כנרת. כולם, כאילו כנרת, נכון? אתם עושים עבודה מדהימה, כולה בהתנדבות, ובעצם אתם מקריאים מילה במילה ממה שקלדנית יושבת באולם בית המשפט במשפטי האלפים, שהם כוללים את 3,000, ומביאים לציבור את מה שבאמת נאמר שם, לעומת מה שנאמר בתקשורת. עכשיו, הפרויקט הזה מאוד מאוד חשוב, הוא חשוב מעין כמו, הוא בדיוק העניין של השקיפות שנחוצה לנו, גם כדי לגלות את אין סוף השחיתויות שסביב משפטי, שנעשו כדי להפליל את נתניהו. אבל מה שאני רוצה לדבר איתך עכשיו במיוחד, זה, תשמע, אתם יצרתם קלט. השלוש וחצי שנים שבהם אתם עוקבים אחרי המשפטים, ושבאמת הדברים שנאמרים שם, על ידי נחקרים שהיו מהנדסי התפירת תיקים האלה, הם מגוחכים לכשעצמם. אבל אתם, מה שאתם יצרתם, במיוחד אתה ואלכס, יצרתם ז'רגון מיוחד, שאתה שומע את אנשים ברחוב ומצטטים אותו, וזה שפה מאוד מיוחדת, ורק יודעי דבר מבינים אותה. אז אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, תפרש לי את המושגים, נתחיל עם החידה. רגע, אני נתחיל עם החידה הכי חשובה. עידו שיפוני או עידו שיפוני? וואו. טוב, אז אנחנו נעשה איזו סקירה קצרה. לא שהיא תעזור, מניסיון זה לא יעזור, עדיין המשיכו לומר שיפוני, למרות שזה שיפוני. וזהו, זה לא עוזר, אבל אני רגיל לכל הצירופים האפשריים. מבחינתי, זאת אומרת, פעם יש מקרים, נגיד, שופטים אומרים, זה שיפוני או שיפוני? אז אני אומר להם, שיפוני, תראה מר שיפוני. אז אני לא, למדתי לשחרר, כאילו. אז תראה מר שיפוני. עכשיו תפתור לנו שאלה שבאמת כבר 3 שנים היא מכרסמת בנפשנו ובסקרנותנו. קאנר או קנר? קאנר או קנר. שאלת השאלות בתיק 3,000. אנחנו, יש מעט מאוד שאלות בתיק 3,000, אבל העיקרית היא אורי קאנר או קאנר, אף אחד לא יודע. אני אומר איך זה התחיל, בסדר? איך זה קרה הסיפור הזה. וזה קשור לזה שחשוב לנו להיות מדויקים באולפן הפתוח. אנחנו רק רוצים לשקף את האמת. נכון, לשקף את האמת זה... מציאות. כן, לשקף מציאות. לחתור לאמת. כן, אז אנחנו מקבלים הרי את הטקסט כשאני לא שומע אותו, הוא כתוב. ואז רואים אורי קאנר, אז בהתחלה היינו אומרים קאנר, אורי קאנר, אורי קאנר, ואז באחד הדיונים שהוא הופיע בתיק 4,000 נדמה לי, אז הוא מאיר למה קאנר או קאנר עם מלאל, הוא אומר זה עם מלאל. וזה כתוב לא לכם. זהו, אז אני לא יודע אם המלאל זה הנכון, או שהוא מתלונן שזה לא נכון המלאל, ואז צריך להיות קאנר, כאילו, או קאנר, ואז...
ומפה עד סוף אותו שידור, זה כל הזמן היה, כנר או כנר, כנר או כנר, ועשינו גם באיזשהו שלב, עשינו גם סקרים, מה אנשים חושבים, כאילו מה השם האמיתי של אורי כנר או כנר, והאפשרויות היו כנר, כנר, וכנר או כנר. וזאת הייתה תוצאה שזכתה במעל מחצית הקולות, כנר או כנר, ולכן, למרות שאנחנו מנסים לגלות את זה, זה לא משנה. ואתה מקריא, אתה מקפיד, והוא מופיע הרבה מאוד פעמים, ואגב, הוא לא בן אדם שהסוגיות סביבו כל כך מבודחות. זה, יש כאן סוגיה מאוד מאוד בעייתית, אבל ברגע שהוא מופיע, אתה מקפיד על לדייק, ובכל פעם שעולה שמו, אתה מציג אותו בתור אורי כנר או כנר? הוא שמו של מי? של אורי או כנר. של אורי כנר או כנר. כנר. מבינה כמה זה מסובך להקפיד? כאילו, זאת אומרת, צריך בכל שאלה, בכל תשובה, כל הזמן צריך להקפיד על זה. זה על גבול המרב מיכאלי, כאילו, העניין הזה, הפיצוי. ואתה יודע, אני למדתי אצל... נו, איך קוראים לו? שכחתי. כרגע, גרבוז, יאיר גרבוז. ואז הוא אמר, תראו, בדיחה שאתם מספרים אותה פעם אחת היא מצחיקה. מספרים אותה 3 פעמים, היא כבר לא מצחיקה יותר. שמספרים אותה 10 פעמים, היא כבר שוב פעם מצחיקה. נכון. אם היא שרדה את זה. אם היא שרדה עד 10 פעמים, אז היא שוב מצחיקה, כי זה כאילו נצרב כבר, וזהו, מעכשיו זה ככה. אז בוא נשאל אותך על עוד שם שאנחנו מזכירים הרבה. זה אמו של הבן של ליאת בן ארי. אז בוא נאמר, אנחנו לא חושפים את השם. עד עכשיו לא חשפנו מי היא, מי זאת, באמת, אמו של הבן של ליאת בן ארי. אנחנו משתמשים בשם קוד הזה בשביל לציין, ובקרוב אנחנו נעשה תוכנית שלמה שבה אנחנו נחשוף מי היא אמו של הבן של ליאת בן ארי. תשמע, אין גבול ל... אם רק תוכל בתוכנית הזאת גם לספר לנו מי זה העורך דין שאין לומר את שמו רועי בלכר. אוקיי, אז רועי בלכר שאין לומר את שמו. הוא עורך הדין של אריארו, ויש סיבה למה אסור לומר את שמו של רועי בלכר, והיא שהוטל צו איסור פרסום על היחס, או חיסיון אפילו, על מערכת היחסים בינו ובין שי ניצן, שמביאה לזה שהוא משתף פעולה עם החוקרים, בעצם עם פרקליט המדינה, על, נאמר את זה, מאחורי גבו של הלקוח שלו, והוא זה שמתווך, זאת אומרת, הוא מעביר להם מידע, הוא זה שמוסר להם את ההקלטות של נתניהו מוזס, הוא זה שהם קוראים לו כדי להפעיל לחץ על הלקוח שלו להפוך לעד מדינה בתיק שבו הוא לא חשוד אפילו. והם קוראים לו לעזור להם לשכנע אותו להפוך לעד מדינה, את אריארו. זה תקין לחלוטין, אין כאן, חבר'ה, אין כאן מה להסתכל, הכל בסדר, אין פה תאונת דרכים. חלילה. אבל יש עוד יותר מזה, יש את משרד עורכי דין של עורך דין אלי זוהר, זכרונו לברכה, יחד עם רועי בלכר שאין להזכיר את שמו, ואלה מופצצים שוב ושוב, בכל פעם שהפרקליטות רוצה להפוך איזשהו מקורב של נתניהו לעד מדינה, אז... ועורך דין כלשהו עומד בדרכם, מגן על האינטרס של הלקוח שלו, הם משכנעים את הנחקר שמה שהוא צריך לעשות זה להחליף את העורך דין הזה שמשבש לו את החיים, ולהביא עורך דין שמבין בדברים האלה. מי? יש לנו פה מהמוכן. אופ, מופיעים אלי זוהר, זכרו לברכה, או אילן סופר ביחד בדרך כלל, או הראשון היה רועי בלכר. שאין להגיד את שמו. שאין לומר את שמו. ודרך אגב, גם כאן נקשרת איזו רפליקה של, כאילו, המנתח שחותך אותך, הורג אותך. נכון. מאיפה זה בא? אני לא זוכר אם זה... זה או עודד שטה, אני חושב, או אורי כנר, או כנר, אחד משלושתם. לדעתי, הוא זה שממציא את הביטוי הזה, והוא מסביר שהעורך דין שלך, זה שמונע מאיתנו להפוך אותך לעד מדינה, למרות שאין לנו שום סיבה להפוך אותך לעד מדינה, הוא כמו מנתח שינתח אותך עם מסור חשמלי, ואתה תגיד לנו תודה על זה שאנחנו ממליצים לך להיפטר ממנו. כי אתה בכלל לא מבין איזה טובה אנחנו עושים לך בזה שאנחנו מבין לך איזשהו עורך דין שאין לומר את שמו
שמחכה לנו פה מוכן, אם אתה צריך עורך דין כן, שידאג לך, שידאג לך לאינטרסים. דרך אגב, ראינו איך הוא דאג לאינטרסים של מיקי גנור, שהאשימו אותו באיזושהי אווירה שולית לגמרי של איזה 12,000 שקל, ואז בעזרת העורך דין המצוין, רועי בלכר, שאין לומר את שמו. לא, אצל מיקי גנור זה אלי זוהר בכבודו בעצמו, זיכרונו לברכה. אוקיי, אז זה שותפות, נכון? זה אותו משרד. רועי בלכר היה אחד השותפים במשרד של אלי זוהר, אחר כך הוא פורש, בשלב מסוים הוא פורש, עוד לפני שמיקי גנור הופך להיות עד מדינה. זאת אומרת, זה שם ממש בתפר. ואז מה שקרה זה שהאורחים העוד יותר טובים שלו, שמומחים בלעשות אותו עד מדינה, גם עוד הפלילו אותו על העבירה הזאת, שבסך הכל הייתה תשלום כופר או משהו כזה. הם לא בדקו את זה, הם אמרו לאמו של הבן שלי. טוב, אתה יודע מה, בוא, אני עושה איתך עסקה, אתה תהיה עד מדינה, אנחנו נותחים לך שנה בכלא, ועוד 40 מיליון אנחנו ניקח לך. בדיוק. ואז הוא אומר להם, הוא אומר, אלי זוהר אומר לאמו של הבן שלי, בן ארי, אז לי, אנחנו לא בודקים את ענייני מס פה. אנחנו מאמינים לכם, אנחנו עורכי הדין שלו, ואנחנו מאמינים לפרקליטות כן, ובסוף כשהוא מחליף שוב עורך דין לבועז בן צור, אז מתברר שאימו של הבן של יד בן ארי, אפילו אין תטיוטת כתב אישום, כי היא לא יודעת, אין שום עבירות, לא דובים ולא יער, הם מוצאים שם איזו עבירה על 12,000 שקל שלא קשורה בכלל לעניין הצוללות, ואנחנו רואים את זה חוזר על עצמו גם עם ניר חפץ, אלי זוהר הוא זה שמשכנע אותו, שהשטות הזאת של המחיקת אס-אמסים היא זו שצריכה לגרום לו להסכים להפוך לעד מדינה עכשיו. אנחנו רואים את זה בכל הפרשות, עם כמובן ארי ארו, זה מעל הכל, ארי ארו זה באמת, זה הציר המרכזי של תפירת תיקי אלפים, ארי ארו. ודרך אגב, בוא רק נגיד שבאמת כל הדעה המדינה הזאת, בין היתר הזה שהם דפקו אותם בעסקה וכזה, אז הם, החוקרים והפרקליטות, הדיחו אותם במתכוון לעדות שקר. חד וחלק. מלכתחילה. זה לא הדיחו, זה הם מענים אותם ומאיימים עליהם, ומאיימים על בני המשפחות שלהם, ובאיומים הכי חמורים וקשים שאפשר לאיים. אז לא, זה אוקיי, ואני אבקש ממך. כדי שישקרו. תדבוק כאילו בשפה נקייה. אוקיי. הם לא מאיימים, נכון. הם משקפים מציאות. נכון, ברח לי. אני אתן לך דוגמה אחת לשיקוף מציאות. למה לך? תראה. לי היה חבר, כולה בן 40, היה מאוד מחובר לזה, יום אחד הוא מת, והילדים שלו היו מסכנים. כן. שיקוף מציאות. נכון. יש גם שיקופי מציאות יותר מיידיים, כמו למשל, אורי קאנר, או קאנר, אבל בתיק 4,000, הם מופיעים, הם משחקים בכל מיני פרקים, בכל מיני עונות. אז הוא אומר לשאול אלוביץ' שהוא כמו אבא בשבילו, והוא לא רוצה שהוא ימות בכלא. בסדר? כן, תראה, היה מקרה אחד שמישהו מת, זה כן? לא נעים למות. נכון, אז זה לא נחמד. אז הוא אומר לו, אני לא רוצה שתמות בכלא, בוא תיתן את הגרסה, כאילו שאנחנו בעצם רוצים לקבל ממך, על נתניהו, תפליל את נתניהו, תיתן, כי אחרת אתה תמות בכלא. אז אומר לו שאול אלוביץ', אני מעדיף למות בכלא מאשר לשקר. מה עושה אורי קאנר או קאנר? הוא הולך לאשתו של שאול אלוביץ', איריס אלוביץ', שגם כן עצורה ונחקרת, והוא מראה לו אותה עם הזיקים בידיים וברגליים, כי שאול אלוביץ' אמר לו שזה גמור אותו, אז הוא מראה לו את זה. ואז הוא אומר לה, הוא עושה אחד ועוד אחד, הוא אומר לה, שאול אמר שהוא ימות בכלא. כלומר, אם אתה לא תמות בכלא, אם אתה לא תשקר, אתה תמות בכלא, ואם אתה מעדיף למות בכלא מאשר לשקר, התוצאה היא ששאול ימות בכלא. זה אחת הסיבות שקאנר או קאנר, כאילו, התופעה הרבה יותר, הרבה פחות משעשעת מהאופן שזה, אבל בוא נגיד ככה, הרבה פעמים שיקוף מציאות, זה שיקוף המציאות, זה להגיד, תשמע, אתה תישאר פה בכלא באמת כל החיים, או תישאר בכלא, או שאנחנו לא נשחרר אותך בערבות, או כל מיני דברים כאלה, ואז באים, ואז כשהם... או נעריך לך מעצר, או נחלט לך את כל הרכוש, או כל... רגע, זה איום? חלילה, זה שיקוף מציאות. שיקוף מציאות. אבל אז באופן מדהים גם, מי שמשקף את המציאות גם יוצר אותה, כי אז באמת מחלטים לו את הכסף, ומחזירים אותו לעצר, ואוכלי גולגלות. אוכלי גולגלות, זה גם מושג שדורש ביאור. אוכלי גולגלות זה משום מה, כל האנשים שמנסים להפוך אותם לידי מדינה, אז בשלב שהם עדיין מסרבים, שמים אותם בתאי מעצר עם מה שהם קוראים בני מיעוטים,
בסדר, ודואגים, אם יש לך אסתמה שהם יהיו מעשנים, אם אתה, יש לך פרצוף מוכר כמו ניר חפץ, אז שמים את אלה שיזהו אותך ויצעקו מעבר לקוף, הם כולם מתארים את זה, וזה פשוט, איך זה נהיה אוכלי גולגלות, כי אז נפל עם יד תמימי, משהו כזה, זה השם שלה, אז היא אמרה, אנחנו נאכל לכם, אחרי השביעי באוקטובר, היא אמרה, אנחנו נאכל לכם את הגולגלות, אז זה התחבר ונהיה אוכלי גולגלות. אתם תתגעגעו לרצח הקר של הנאצים, אחרי שאנחנו, הרצח החם שלנו, עם האדם. אז זה אוכלי גולגלות, זה אלה ששמים אותך איתם במעצר, בלי שליטה, זאת אומרת, זה סתם יצא ככה, אנחנו לא גרמנו לזה חלילה, כדי לעשות לך יותר נוח וטוב, כדי להרגיע אותך. עכשיו, מה הכוונה ל... תראה, יש משפטים שהם חוזרים על עצמם, רפליקות, שהפרקליטות בעצמה המציאה, או העדים. אז באיזה מצבים נראה לך שהמשפט, רצינו רק לרדת לחקר האמת, משולב בהם? זה לרוב, כשהם נתפסים, מבצעים עבירה פלילית, שהם עוברים על החוק, ואז אומרים, אז אתה עושה משהו שהוא אסור. לא, אנחנו רק... רצינו לרדת לחקר האמת, אבל אסור לך לחקור, אנחנו לא חקרנו. לא חקרנו, רצינו לרדת לחקר האמת. אנחנו, אז אסור, אבל אתה שואל שאלות. אנחנו לא איימנו, אנחנו רק רצינו לרדת לחקר. בדיוק. אנחנו לא עינינו אותו, אנחנו רק רצינו לרדת לחקר האמת. אנחנו לא בדקנו, אנחנו רק שאלנו שאלות. אם לא תשאל שאלות, איך תקבל תשובות? ולמה לא בדקנו? מכיוון שהרוב המוחלט של הדברים שנחקרים שם, הם בעצם נחקרים על חקירה שהם ביצעו באופן לא חוקי, בחקירה שעשו נגד ראש ממשלה, שבלי שהיה להם, בלי שהיה להם אישור מיומש. אבל לכן כל המילים מסביב, אנחנו לא בדקנו, אנחנו חקרנו, אנחנו לא חקרנו, אנחנו רק שאלנו, אנחנו לא שאלנו, אנחנו רק רצינו להגיע לחקר האמת. הוא מעולם לא היה חשוד. איך אנחנו יודעים שהוא לא היה חשוד? כי אנחנו בדקנו את החשד. חקרנו, וכשסיימנו, אז התברר שהחשד לא נכון, ולכן הוא לא חשוד, ולכן גם לא חקרנו, ולא בדקנו, ולא צריך אישור. לא צריך אישור, נכון. איך אתה קורא לזה? העילה המסתברת. יש את דוקטרינת החוקיות המסתברת, שאיך אנחנו יודעים שזה נעשה כמו שצריך כחוק. עובדה שעשינו ככה. אם עשינו את זה, סימן שזה חוקי. זה תמיד מזכיר לי. אני עבדתי באיזשהו משרד פרסום פרטי כזה, שבו תמיד היינו, המשרד תמיד היה בקשיים כלכליים, והבוס תמיד היה בזבזן. אז אמרתי לעצמי, כאילו, מה הוא חושב לעצמו שהוא קונה עוד את הדבר הזה, הוא מבזבז את זה? הוא אומר לעצמו, וואו, המשרד בצרות, אין לנו כסף. ואז הוא אומר לעצמו, איך זה יכול להיות שהוא בצרות? הנה, קניתי עכשיו את הדרג ב-1,000 שקל. בדיוק. אז משרד שבצרות היה קונה עכשיו ב-1,000 שקלים את הקורס? אז אותו דבר. יש לי חידה שאני יודעת שאתה תוכל לענות עליה. יש תדל. יש מישהי שאף פעם לא הוזכרה שמה, וזה טוב שלא הוזכרה שמה, כי כל מי שמזכיר את שמה חוטף תביעה ועבירה פלילית. לכן יש לה כל מיני שמות... אני כבר מתחיל לנחש מי זו. אתה לא יכול לנחש מי זו, כי זה מאוד מאוד סודי. נערת החניונים. זה העוגן, הדגל, הלבנה, עמוד האש ההולך לפני המחנה. זו שכאילו מילה שלה שקולה כנגד כל ראייה שתביא, וזו הדס קליין. הנה, אני... לא, לי מותר, לאלי ציפורי אסור להגיד. חכה, לאלי ציפורי היה מותר להגיד עד שאסור היה לו. לא, לי מותר להגיד. עכשיו, אני תסביר באיזה מובן... הדס קליין היא העוגן, הלבנה, הדגל, עמוד האש בפני התורן, והאורים והתומים, והאלוהות המתממשת באימננציה. אז ככה, יש את העיתונאי שאין לומר את שמו, או ליתר דיוק אסור לומר שבן כספית הגיע בשלהי 2015, ומסר עדות כי זה מידע מודיעיני מסווג, ואסור לומר את זה. אז מצוין, אז אל תגיד את זה. יופי. עכשיו, מה כן מותר לומר? שאת אותם דברים הוא אמר גם באפריל, הם חקרו אותו שוב, למרות שהם יודעים במה מדובר והכל, הם גבו ממנו שוב באפריל הודעה, באפריל 2016, שמשם באו כל ההזיות המופרכות שאני לא יודע על מה הוא כשהוא עוזר אותם. כל מיני סיפורים. על הרעלת כספית. כנראה. וביניהן, אחד הדברים זה הסיפור הזה של הדס קליין עם המתנות, שהדס קליין היא שולית בסיפור הזה, אבל אחד הסיפורים על מילצ'ן ופאקר וכל זה, זה עם המתנות, שפאקר ניסו לסדר לו דרכון ישראל, כל מיני הזיות.
ונתניהו, אחד השמות שנתניהו ניסה לעזור לפאקר לעבור גיור. כן, נכון. וואו. אז שזה גם משולב עם הסיפור של הדרכון, שכאילו בדקו כל מיני צורות איך להוציא את הדרכון ישראל, למרות שהוא לא אזרח ישראל, למרות שהוא לא יהודי, למרות שזה, אז, וכל האגדות סביב זה הן עצומות. אז, ואז יש לנו את הדס קליין, שכשהם כנראה תופסים אותה על כל מיני דברים, ויש לנו את השיחות הלא מתועדות, החקירות הלא מתועדות של הדס קליין, שהם צועקים עליה, שהמומי משולם, וכל החבורה הזו, שאחר כך לוקחים אותה לטיולים את בחו"ל. את פרוטקטורית. כן. היא לא, היא אמרה, אני הפרוטקטורית של מילצ'ן. מה זה פרוטקטורית? זאת שגונבת מסמכים. זה כיפה אדומה. כן, זו שהפרוטקטורית עליך מפני זה שנה. והיא כל כך פרוטקטורית שהיא גנבה לו מסמכים. גנבה מסמכים, נותנת אותם למשטרה בחניונים, כאילו בלי שאף אחד ידע, היא מנסה לשכנע את פאקר. רגע, החניון היה חשוך? לא, היה מואר. הוא היה מואר. וזה דבר שחייבים להקפיד לומר אותו. החניון ברעננה, ולמה הם נפגשים ברעננה? כי החניון מואר. לא. כי שניהם גרים בהרצליה. יפה. הנה דוגמה למשהו שלא יבינו אותו. זה היה כבר חידון הגששים, באמת. כן, כאילו. אז זהו. מאחר הם נפגשים בחניונים מוארים ברעננה, בגלל ששניהם גרים בהרצליה. ואני רוצה להדגיש, החניון היה מואר, כי עורך הדין חדד טען שהם נפגשו בחניונים חשוכים ברעננה. ואז החוקר תיקן אותו, מה פתאום? הם היו מוארים. וזה נכון. מאוד מאוד חשוב. המוארים מאוד מאוד חשוב כאן לעניין הזה. עכשיו, מה ש... שאלה לאיזה עניין? בתוך העניין הזה, שמביאים ראיות לא חוקיות, גונבים, ושולחים מישהי להפוך לגנוב מהמעסיק של המסמכים, במקום להוציא צו והכל. וזה קורה בחניון ברעננה, ועל איזה עניין בתוך הסיפור הזה, לדעתך, משפיע התאורה בחניון? כאילו, על איזה חלק זה, בה... זה קריטי. זאת אומרת, אם זה היה אפל, זה היה נראה כאילו קורים כאן דברים אפלים, אבל אם זה מואר, אז סימן שהכל בשקיפות. או שהם דיברו על משהו אחר אולי. זאת אומרת, אולי משהו אחר יתריד. לא, זאת השאלה של כן, מלון רויאל ביץ', לא שאנחנו לא נעלה על זה, כן? שאין לענות אבל עליה. אבל אני רק רוצה להגיד לך, דבר אחד, אני מתחילה להבין למה קוראים למלון הזה רויאל ביץ'. אבל העניין הוא עם הדס קליין, העוגן, הסמל, הלבנה, האורים והתומים, היא בגלל שכל כתב האישום על הסיגרים, על כמות הסיגרים וכמות השמפניה שעוברו לנתניהו, היו אך ורק, תומכרו אך ורק על פי עדותה של הדס קליין. מה הם לא בדקו? הם לא בדקו עדויות של אחרים שאמרו אחרת. הם לא בדקו תעודות משלוח, שדרך אגב, מה זה תעודת משלוח? אז הוא לא יודע. הוא לא יודע, הוא לא שאלו אותו, בדקת את תעודת משלוח? קורש לא יודע מה זה. לא, קורש, כאילו. הוא עכשיו, ראש הבית ספר לשוטרים, הוא לא יודע מה זה תעודת משלוח, לכן הוא לא בדק תעודות משלוח, ולא היה לו אינדיקציה על כמה כמות. הוא לא שם צ'יפ. על כל בקבוק שמפניה. חלילה. כאילו, כי תעודות משלוח זה בעצם כמו צ'יפ, אבל הוא לא יודע מה זה תעודות משלוח, אז גם לא היה צ'יפ. עכשיו, בסופו של דבר מתברר, עולה מכל החוקרים האלה, שבאמת, מכל הכניסות לבלפור, וכניסות לראש הממשלה, ותעודות משלוח, וכל הדברים האלה, שום דבר מזה הם לא בדקו. לכמויות האדירות, המטורפות של קניית סיגר, הם לא בדקו גם היגיון. כי אפילו לפי ההיגיון הפשוט, כאילו, הבן אדם נתניהו היה צריך באמת לעלות עשן מהכיסים, כדי להצמיק לעשן את כל הדבר הזה. הם בנו אך ורק על מה שהדס קליין אומרת, זה האורים והתומים, לא צריך לבדוק יותר שום דבר. ודרך אגב, הדס קליין גם מתברר שהיא לא חיה במעון והיא לא נמצאת במעון, לכן אין לה שום דרך לדעת באמת כמה דברים היו, והדרך שהיא אמרה שכל הזמן היו הזמנות דרך הטלפונים, אז כל הטלפונים נפלו לבריכה. אבל הם לא ביקשו ממנה גם את הטלפונים, כי למה צריך לבקש טלפונים אם יש את הדס קליין? גם אפשר להוציא צווים למחקרי תקשורת, אבל לא היה להם כסף. הם בזבזו את כל הכסף בטיסות בעולם עם הדס קליין לכל מיני יעדים מופרכים כמו לסרילנקה. הם נסו לסרילנקה, משלחת של 7 אנשים כדי לבדוק כמה עולה פסלון שנתניהו קיבל מתנה. הם חקרו, הם טסו ל3 יעדים באירופה, לאמריקה. לא היה תקציב לאינטרנט. אבל את יודעת איך קראו לפרשה שהם חקרו? ביבי טורס.
דווקא ביבי, הם טסו לחקוק את ביבי. כן, בכל הפרשת ביבי תוסקו שתי טיסות של נתניהו, שמי שילם על עבור הטיסות. אבל זה נורא יפה, כי בפרשת 4,000, כאילו דנה נויפלד, העורכת דין שמתמחה... שמותר לומר את שמה. עדיין. שגם מותר לומר מי בן הזוג שלה. אז שנייה, חכה, זה מתפצל, אבל רק דבר אחד. דנה נויפלד הייתה היועצת המשפטית של משרד התקשורת. כשהיא הגיעה בסופו של דבר לעודות, הדבר הראשון שהיא אמרה, אל תשאלו אותי בעניין רגולציה תקשורתית, אני לא מבינה בזה שום דבר. אז בואו כאילו נשאל מה היא כן מבינה, אם היא יועצת משפטית של משרד התקשורת, או מצוין, ההתמחות שלה היא בניגודי עניינים. עכשיו, היא זאת שתפרה את כל המסמכים, כאילו ניסחה את כל המסמכים של ניגודי העניינים בין נתניהו לאלוביץ' ופיקחה על זה, בא בשעה שבן הזוג שלה הוא דוד תדמור, ש... עורך הדין דוד תדמור, שבין שאר הגלימיארות שגדלו אצלו במשרד, ומפוזרים בכל מקום שבו צריך שליטה במה שקורה, אז בין הזוג שלה הוא היה מושקע בחברה שהיא הייתה מתחרה של בזק. בסדר? בפריסת כבלים, זו חברה שבסוף נסגרה, לא הצליחה, אבל באותה תקופה הם היו מתחרים בבזק, והמתווה שבסופו של דבר סוכם עם בזק, לדעתם פגע בהם, זאת אומרת, ב... אז יש כאן סימטריה נורא יפה, כאילו, יש משהו מאוד יפה בפרקליטות הזאת ובחוקרים, כשהם רוצים לעבור עבירה, כמו לנסוע למדגסקר על החשבון הציבור, אז הם קוראים לזה ביבי טורס. אז הם חוקרים את ביבי טורס, שהם רוצים שחיתות ניגוד על עניינים, אופטים. אז הם לוקחים מישהי שכבר נכון. מבינה מצוין בניגוד עניינים, א', היא למדה עושה. אותה, וגם זה מה שהיא עושה, נכון. אז מי יותר מומחית ממנה? אין. ועוד ועוד, יש לך תיק הצוללות. לא, יש לנו כמה מומחים. תיק הצוללות. רגע, אבל אני חייב לחרוג מתיקי אלפים פה, כי יש לנו, גדול המומחים לניגודי עניינים, זה השופט בדימוס מלצר, חנן מלצר. שאני באמת לא אפרט את מגוון הדברים שחנן מלצר יכול לעשות בו זמנית, בלי להיות בניגודי עניינים. אבל אני רק אומר שאם יום אחד יקימו ועדת חקירה, לניגודי העניינים של חנן מלצר, בראשה יעמוד חנן מלצר. זה הגיוני, כאילו מי יותר מומחה ממנו לניגודי עניינים, ואני אגיד לך רק דרך אגב, אורי בן עמות שלנו התחיל לחקור את כל העניין הזה, שהמשרד שמלצר הגיע ממנו, שהוא עזב אותו כשהוא היה, שהוא התמנה לשופט עליון, אז הסתבר שזכה אחרי איזה 20 שנה של דיונים בבית משפט, זכייה של מאות מיליארדים על עבור... עבור השוואת תנאי השוטרים לתנאי החיילים. כי מה שקורה, החיילים, כאילו, אין להם קביעות, כי יכולים לפטר אותם, אז יש להם איזושהי תוספת קביעות. לשוטרים אין את זה, כי יש להם קביעות באמת, עד הפנסיה, כולל הפנסיה. אז המאבק הזה, המשרד של מלצר זכה, בלי שום קשר לזה שהוא בבית משפט עליון, כאילו כמובן, כאילו אין בכלל להגיד את זה, אני רק משקפת מציאות, שמה שקרה זה שהמשרד שלו זכה במאבק, שנשמע על פניו לא הגיוני, כי אז את כל התוספת הזאת שקיבלו השוטרים מהמדינה, חלק גדול מהם קיבל את תוספת הגנה מפני פיטורים לפני הזמן, שהם כבר היו בפנסיה. שזה הגיוני, בסך הכל. נכון. הגיוני, הכל הגיוני, כאילו... כל מה שקורה פה הגיוני. הכל הגיוני. עכשיו... רגע, אני רק רוצה לחזור שנייה אחת להדס קליין. אני לא סתם אמרתי איתה שהייתה בעצם חקירה נגדה, כמו שהיא מעידה, ואז נעשה שם שיפט, ומאותו רגע אסור לשאול אותה שום דבר, אם זו שמביאה להם את העדים. זאת חברות שאי אפשר, מה, אי אפשר... שבינה ובין מומי משולם שטוען שהוא לא דיבר איתה מחוץ מאשר לחקירות, שאין חקירות. שחלק מהעדים שהיו שיחות, חלק מהעדים שלא היו שיחות בכלל. הם טסו איתה לחול וכל מיני דברים, אז הוא זה שבעצם מפעיל אותה, מומי משולם, אז היא אומרת שיש להם חברות שלא ניתנת למחירה. זאת אומרת, היא נוצרה בזמן הזה שהיא חטפה ממנו צעקות ואיומים וזה, נוצרה שם חברות אמיתית, חברות אמת, וכל תיק אלף מבוסס על השקרים שהם דוחפים את הדס קליין לשקר. יש שם קטעים ממש בפרוטוקול שהדס קליין אומרת להם, תשמע, זה מוגזם, כאילו אני לא... אתה יכול לתת לי את זה? יש קטע שאלי ציפורי הגיע, קרא את זה מהחקירה, לפני שהתחיל המשפט אפילו. זה הולך ככה, הם אומרים לה, אוקיי, יש מילצ'ן הוציא נגיד 100,000 שקל בשנה על סיגרים. כמה מזה הלך לנתניהו? חצי חצי? נגיד, היא אומרת לה, אני לא יודעת. אז אוקיי, אז בוא נעשה את זה אובייקטיבי, חצי חצי.
חצי נתניהו, חצי מילצ'ן קנה חצי לעצמו, חצי למילצ'ן. שמפניות. שמפניות. אז, כן. אז היא אומרת, אני לא יודעת, אני מפחדת, אולי 60-40. אז הוא אומר לה, 60-40, כאילו לנתניהו, זה, לא, אני מפחדת, אל תתפוס אותי במילה, אולי 70-30. אז הוא אומר לה, אוקיי, אז 30% מזה נרשום, לא, אני לא יודעת, אולי 55-45. בוא נעשה, וככה זה ממשיך. ובסוף הם חתכו באמצע, 65%, ככה, וזה צריך לומר. זה באמצע, 65% זה באמצע. והדס כאן צריך לומר, היא לא מעידה, היא עושה הערכות, היא מעריכה, לא על סמך נתונים, על סמך כמה אתם צריכים. זה היה סיפור חיינו, מסכת חיינו, כל הזמן שרה ביקשה, ואגב, שרה, נחזור רגע לאילן ישוע. וואה. שזה כאילו... מאבות המזון. זה אדוני ירים את היד כשהוא אומר אמת. זה אמר השופט על אילן ישוע. שזה סימן. אבל אחד הקטעים זה שאילן ישוע סיפר לכולם שהוא חייב לשנות כתבות, כי שרה כל הזמן מתקשרת אליו, צורחת אליו, מתקשרת... הגיע בסוף לחקירה, מסתבר שאפילו פעם אחת בחיים הוא לא דיבר עם שרה נתניהו. ויש משהו יותר חמור, שיש את עד השקר אבירם אלעד, שהיה... מנכ״ל חברת החדשות של ערוץ 13, איך הכל מתחבר לנו פה? שהוא באותה תקופה גם כן היה בוואלה, והוא העיד שהוא שמע את הצעקות ששרה נתניהו צועקת על אילן ישוע בטלפון, שהוא עמד לידו ושמע אותה צועקת עליו, ששמו על ספיקר והוא שומע את הדברים. ואז לאט לאט מתברר, כאילו שמעת על ספיקר, איך שמעת, הוא היה בטלפון, אז היה על ספיקר. רגע, היית בחדר? לא, הייתי בחוץ. שמעת את הצעקות? לא בדיוק שמעתי, אבל סיפרו, אבל אחר כך אילן ישוע סיפר לי ששמעתי. אילן ישוע סיפר לי ששמעתי, ואילן ישוע? אני מאמין, אם הוא אומר, אני מאמין לו. הנוכלים בתיקי אלפים זה, קודם כל, בכל תיק אלפים אני אומר את זה כל הזמן, תמצאו כל הזמן את אותו DNA. יש את הנוכל שכדי להוריד מעצמו את הסיפור, מעיף את זה על מישהו אחר, על נתניהו, כי זה מה שהחוקרים עושים. זה בדיוק זה, כאילו, כי כל מה ש... אילן ישוע עשה בדיוק את מה שאילן ישוע אמר שהוא נאלץ לעשות לטובת נתניהו, הוא עשה את זה לעניינים האישיים שלו, הכספיים שלו. ולא לנתניהו, אלא לכל היריבים של נתניהו. בדיוק, ולכל היריבים. הכל היה שם עניין כספי אצל אילן ישוע, וככה הוא ניווט את זה. לאלוביץ' לא הייתה שום שליטה על זה ולא שום דבר. אנחנו רואים את זה מכל העדות, גם העדויות שלו וגם העדות של אחרים. בתיק 1000 יש לנו את הדס קליין, ששוב, איפה זה מתחיל? זה מתחיל באותה חקירה לא מתועדת שבה הם מאמתים אותה ומתיחים בה שהיא גונבת, שהיא מעלימת מיסים, שהיא לא כזאת פרוטקטורית גדולה על העניינים של מילצ'ן או של פאקר, שאותו היא מנסה לשכנע שהכל בסדר כדי שיגיע לארץ, כדי שהם יוכלו לתפוס אותו ולחקור אותו. ועד עכשיו אנחנו... והמזל של פאקר, שהיא גילתה שהוא חושד, אז הוא כן, לא... כן, אז פאקר כבר התחיל לחשוד. מי שנפל בזה היה מילצ'ן, שבא לארץ, ואז הם חוקרים אותו בסוף 2016, עוד לפני שיש אישור יועמש. אז היא הפרוטקטורית הגדולה. ובסיפור הזה של... עם מי אנחנו פה עכשיו? במה? ברח לי עכשיו הקטע הזה, אולי יחתכו אותו, כן. לא זוכרת. אז היא הנוכלת בתיק 1000, בתיק 4000 זה אילן ישוע, בתיק 3000 זה שייקה ברקת. שייקה ברקת, אני רוצה להגיד לך, לא צריך אתכם. צריך לתת לו פשוט לדבר מול המצלמה. עכשיו, הוא לא מזכיר לי את הגשש. אתה יודע את מי מזכיר לי? נו. אתה זוכר שבשנות ה-80 הייתה את התוכנית אלף? כן. זה חיה, חייזר כזה סעיר וזה, עם פג'ורה, שמעליב את כולם, כאילו מדבר בגסות רוח שאין למעלה ממנה. אז בדיוק כל מה ש... דרך אגב, התקלה הלא נעימה שקרה עם שייקה ברקת, זה שהכניסו לו 50 מיליון והוא לא שם לב לזה. 40 מיליון. סליחה. 40 מיליון. זה עילה לתביעה. האמת שהיו יותר. 40 מיליון אירו, הוא לא עשה שקל אחד. מהצוללות, הכל היה באירו. וכאן יש עוד משפט, כן. הוא לא הרוויח שקל אחד, הכל היה באירו. יש כאן עוד משפט, הכל עשיתי למען ביטחון המדינה, תתביישו לכם. לגמרי. אני התעשרתי למען ביטחון המדינה. אני עשיתי עסקים מפוקפקים, גם עם המספנה וגם עם עוד חברה. וגם עם המתחרים וגם עם הזה. הכל עשיתי למען ביטחון המדינה. לגמרי, לגמרי. המדינה הזאת לא הייתה קיימת בלי שייקה ברקת. ושייקה ברקת צריך לומר עוד דבר. שייקה ברקת, עם כל הזה, הוא הצליח לשכנע את אהוד ברק
של לקנות צוללת שישית. אהוד ברק התנגד לזה כל השנים, לא רק הוא, חשבו שאם הכסף זה צריך לעשות דברים. הייתה להם זה שיחה אחת. כן, ושי גברקת שנכנס שיחה אחת, והוא מוציא לטיסנקרופ, ובאמת אהוד ברק פתאום משתכנע שצריך צוללת שישית, והוא מוציא לטיסנקרופ ברקת, הנוכל מוציא לטיסנקרופ מכתב, שהוא מספר להם שהוא הצליח לשכנע את אהוד ברק באותה הוא שיחה. הוא הצליח לשכנע את אהוד ברק. יש לו כושר, יש לו כושר ורבלי וכושר שכנוע פשוט שלא יאמן. בוא נאמר, זה לא בגלל שהוא אדמירל גדול ומבין ברמות האסטרטגיות המרחיקות הלכת ומרחיקות הרואי שהיה צריך פה בשביל להבין שישראל צריכה עוד צוללת שישית. ודרך אגב, אם אני הוא עשה את זה בפחות משעה. מדהים, זה כישרון על. ומה שנדמה לי שמרקל נתנה לישראל, נתניהו קיבל מישראל מתנה צוללת אחת חינם. נכון. ושייקה ברקת הלך לקבל את העמלה שלו, לגזור קיים, למה אם זה בחינם, זה לא מגיע לו קופון? מה, אני יהודי, תדקרו אותי, אני לא אדמם. לא, לגמרי. וצריך לומר, זה תמיד זה שיש לו מצוקה, אז שייקה ברקת, על מה הוא כועס? הוא כועס שטיסנקרופ פיתרו אותו. למה הם פיתרו אותו? הוא טוען בגלל מיקי גנור, כדי שנתניהו דחף את האנשים שלו, דרך דוד שמרון וזה, כל סיפור. מה אנחנו מגלים שבאמת קרה? שהוא רימה את טיסנקרופ, וטיסנקרופ עלו על זה, שהוא משדך להם ציוד של חברה, שהוא ממליץ על כל מיני ציוד לשלב בצוללות שלהם, של חברה שהוא גם הסוכן שלה. ואז הוא כאילו, הוא לא בניגודי עניינים, כמו שדנה נויפלד לא בניגודי עניינים פה, ואז שטיסנקרופ מגלים את זה, זה נחשף בעקבות פרשת מס שעשו כל מיני בדיקות, מתברר הסיפור הזה והם נפטרים ממנו. הוא ממציא סיפור שהמנכ״ל המספנות, 3 שנים לפני שזה קורה באמת, שהם נפטרים ממנו, הוא נפגש איתו ואמר לו, רוצים להכניס את מיקי גנור, אתה נהדר, שייקה, אתה ברקת, אתה. בסופו של דבר, כל תיק של נתניהו שהם חקרו, נמצא באמת מבצע עבירה. דרך אגב, אתה רוצה לדבר עם האזרח הפרטי, משה לוי? יפה, זה חד, זה חד. תשמע, אני עוקבת, אני גרופי אמיתית. אני לא בטוח שכל צופנו יודעים מי הוא משה לוי, ומה הוא עשה שם במלון ההוא שאין לומר את שמו בהקשר של משה לוי. ואיך הוא קשור לעניינים הביטחוניים של המדינה, או להדס קליין. לא יודע אם זה קשור. אז אני אגיד לך מה זה קצת קשור. אני אגיד לך איך זה קשור, יש על זה צו איסור פרסום. זה הקשר, כאילו. אז אוקיי, אז משה לוי היה ברנש, הוא ברנש, שהיה לו תפקיד מאוד מאוד בכיר בשירות המדינה. עכשיו, בזמן שמוציאים את הנשמה, בחקירות נוסעים למדגסקר כדי לברר עם כמה פעמים יאיר נתניהו שהה על חשבונו של פאקר בדירה של פאקר, מתגלה לפתע שמשה לוי, זהו, השאלה, אני לא יודע אם זה משה או משה, אבל לא, אל תתחיל עכשיו, לא, זה פשוט, את יודעת, חייבים להישאר מדויקים, כן. אותו עובד מדינה שקשור מאוד לביטחון ישראל שוהה שם על בסיס קבוע במשך הרבה מאוד זמן. אז עכשיו, אתה מחפש במשך שנתיים, אתה כל מחפש שבוע, עבירות לפחות פעם בשבוע. ולא לבד. ולא לבד. וזה לא לבד, זה לא מעניין אותנו. שיהיה נכון, לו לבריאות, שיהיה נכון. לו לבריאות. ודרך אגב, לא אכפת לנו אני, איפה, אני איפה בטוחה, מתגורר אני, מי. אני כאילו. רוצה להגיד לך שאני באמת מתוחה, אני בתור אישה, אני בטוחה, שאין כאן שום דבר שאפשר להגיד על זאת שאי אפשר להגיד את שמה, כי אני ראיתי את הגבר הזה, איך הוא נראה, ואני מניחה שיש לו טעם, אוקיי? ויש לו גם טעם וגם אמצעים בכל אופן, לא משנה. מה שאני רוצה להגיד, סיפור תמוע, סיפורו של משה הוא סיפור תמוע מאוד. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שבזמן שהם ניסו להפליל, למצוא איזושהי עבירה של נתניהו, על זה שנתניהו מנצל את הדירה של פאקר, כאילו דרך הבן שלו שהוא אזרח פרטי, הם מצאו את הדבר האמיתי. כן, עובד מדינה, ואדם שעוסק בכיר, בביטחון, זה עם, בכיר. עם מיליונר זר, אני כאילו. אני רוצה להגיד לך שזה, העניין הזה, הוא מפריע לי כמו בעניין של הירשזון, שכאילו מה שהכי הפריע לי עם הירשזון זה שהוא לא יודע את מה שכל אינסטלטור יודע, שלא מפקידים כסף שחור בחשבון בנק, בסדר? אז אותו דבר פה, זאת אומרת, אתה בתפקיד כזה, משה, אתה בתפקיד כזה, ואתה לא קולט שכל העולם עוקב אחריך, ואתה מצולם במצלמות בפעם בשבוע שאסור לומר את שמה,
אז זה, כאילו, אין, מה הסיפור? זה מאותו, מאותה קונספציה שהחמאס מורתע. נכון, נכון. הוא חשב שהמצלמות מורתעות, שאף אחד לא יאמר את שמו. הוא חשב לעצמו, כאילו, רגע, למה אני עושה את זה? זה ממש מסוכן. איך זה יכול להיות מסוכן אם אני עושה את זה? נכון. ועוד דבר צריך לומר, כל הקורש ברנוריה של להב, הם מעלימים את הסיפור הזה, הם יוצרים הודעות כפולות של העדים שמעידים על זה, שחוץ מהפעם בכמה זמן שהם רואים שם את יאיר נתניהו, הם רואים גם את משה, מגיע לשם באופן תדיר מאוד מאוד, ולא רק את משה, ובכך נסתפק, ואת זה הם מעלימים, הם מייצרים שתי עדויות נפרדות מזויפות עם אותו מספר והכל, את זה מראים למנדלבליט, ואת זה שומרים ליום שבו משה ירצה לחזור לפוליטיקה, אנחנו נחזיר אותו מהצד הנכון לפוליטיקה. וזה דרך אגב זה קורה, זה בדיוק קורה. מה זאת אומרת? הוא חזר בדיוק על הצד הנכון. הכל, כל מדינת ישראל מאז מסמך יצחקי, הידוע לשמצה, מתנהלת על פי הדברים שיש לאנשים שמופיעים במסמך יצחקי ממלפחד. זאת אומרת שאתה צריך לקחת פחות או יותר הנחה, איזשהו כלל האצבע, אוקיי? זה לא כלל יסודי, זה לא חוק. בגדול. שאם מישהו הגיע לאיזשהו תפקיד בכיר באישור הייעוץ המשפטי, לא היועץ המשפטי, הייעוץ המשפטי, יש להניח שהוא נוכל שתפסו אותו כבר. אני אומר זאת כך. אין, איך אומרים את זה, עם הפרנס על הציבור? אין ממנים פרנס על הציבור? כן, משהו כזה. אין ממנים פרנס על הציבור, אלא אם יש איך לתפוס אותו בגרונו. אה, באמת? יש כאלה, אוקיי, זה יפה, זה מהמקרא, זה מהמקרא. מממשים את היהדות. ברור. אבל כאן נולד, בסיפור הזה, נולד עוד ביטוי יפה שהפך להיות לקל, לביטוי חוזר, זיזו? את ליזו. את ליזו. שזה דבר נהדר. זאת אומרת, אם אתה רוצה להיזכר איך קוראים לליזו כהן, החוקרת, אז תיזכר שמה עשו איתה, הזיזו אותה. למה? כי היא שאלה יותר מדי שאלות מה קורה עם משה, למה אסור לחקור את הדס קליין על משה, שזה מותר לנו להגיד. למה אני עושה עדויות כפולות, שזה כאילו אסור. וכל קורש ברנור, שאין לומר את שמו, דווקא כן מותר, מחכה לי בעשר בלילה במשרד שאני אתן לו את העדויות הכפולות, הן מזויפות, הן לא כפולות סתם. כפולות זה ממקום אחר, זה מגיסו של נוני מוזס. את יודעת, נוני מוזס הוא הנאשם מספר 4 בתיק 2000, אז גיסו המסתבר של נוני מוזס, שהוא גם החוקר המסתבר של אמו, של הנחקר, ואז שהיא אחות, האימו היא אחות של גיסו. כאן אני יודעת על מה אתה מדבר, סיבכת אותי אז. וגם את הסיפור הזה, קורש תשתש, הם עשו את זה כמו כזה, אמרו לו שכאילו זה לא בסדר, שאתה מעלים את היחסים שלך עם היריבה, של ראש הממשלה ואשתו. שבזמן שאתה חוקר את בנה. בזמן שאתה חוקר את בנה, סוגר את התיק לבנה, שם זה מתחיל, ואז תקופה ארוכה מאוד הוא מנהל צייד אחרי משפחת נתניהו, החל בתיק המעונות, ששם מה הוא עושה? בתוך תיק המעונות הוא נותן לחוקרים, ומפה אני אומר את הכפולות, הם חוקרים, הם גובים עדויות על תיק המעונות, שזה מותר להם, ואז סוגרים את ההודעה ופותחים תוך דקה אחת נוספת וחוקרים על תיק המתנות שיהיה קיים בעוד שנה. אחרי שיהיה אישור. כן, יהיה אישור, יוודע עליו בעוד שנה, הוא כבר מצניע שם מרדף אחרי נתניהו. ועוד דבר, גיסו, שהוא כבר יודע שהוא גיסו, המשטרה עוד לא יודעת את זה, צמרת המשטרה עוד לא יודעת את זה, אף אחד עוד לא יודע את זה, הוא מעלים את זה, שהוא בעצם קרפין זה ממש החמורוב, בעצמו, את מבינה? והוא מעלים את זה, והוא מנהל שם צייד אחרי משפחת נתניהו, והסיפור של גיסו, נוני מוזס, בשלב הזה לא מתבשל כזה מהר, ואנחנו גם רואים שהוא גם מחובר לסיפור של העורך דין, שאין לומר את שמו. רואי בלכר. רואי בלכר, בסיפור של ארי ארו, הוא כותב איזשהו מזכר, אחרי שהוא כבר סיים את תפקידו, הוא שם מתערב עדיין בסיפור של ארי ארו, הכל שם קורה מעצמו, כמו שקורש אמר, זה צירופי מקרים. ודרך אגב, בעדות של קורש אמר שמיד ששמעתי על הקשרים הלא ראויים בין גיסתו לעתיד של הנחקר את הבן, מיד הפסקתי את זה, אחרי כמה חודשים, אחרי שכל זה נגמר, ואחרי שאשתו של הגיס
התקשרה להתלונן במשטרה. אז זה גם העניין של הזמנים פה לא. אני רוצה להגיד פה עוד דבר על, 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 על הגיס של נוני מוזס. הגיס של נוני מוזס הוא זה שיזם את כל החקירות בתיק המעונות שבו התוודענו למני נפתלי. מני נפתלי הוא הדס קליין והאילן ישועה של תיק המעונות. בסדר? עכשיו, בין אחד הדברים שהיו שם, הם חוקרים, כאילו הופכים אותו כמו, לכמו עד מדינה, את מני נפתלי, הם אומרים שהוא לא עד מדינה, כמו שהדס קליין לא עדת מדינה, כמו שאילן ישועה לא עדת מדינה, כי עד מדינה זה מישהו שעבר עבירות, את מבינה? ופה מעלימים גם את הצד הזה של אותם אנשים, אז יש מתלוננת על עבירות מין נגד מני נפתלי. ומה שהם עושים, היא מספרת את זה, אומרים לה, צריכה להגיש תלונה, ואז מי שגובה ממנה את התלונה, מי שמטפל וסוגר את התיק, הוא לא מצא פה שמץ, זה אותו גיס של נוני מוזס, שמני נפתלי הוא עד המפתח שלו בתיק שהוא בונה נגד משפחת נתניהו. איפה דנה נויפלד פה בסיפור הזה? זה, אוקיי, כאן מה שאתם ראיתם, זה רגע אחד של היכולת המופלאה של עידו לסכם את דבר הסבוך ביותר בשרשרת אחת של סיבתיות. אנחנו צריכים לגמור עכשיו. אני ממש מקווה שגרמתי לכם להבין שכל רגע שאתם לא עוקבים אחרי האולפן הפתוח של כנרת בראשי, אתם מפסידים גם לדעת מה קורה וגם את הבידור של החיים שלכם. ומה שאני רק רוצה להגיד עכשיו, מבולבלים לא תהיו אחרי הפרק הבא שישודר מחר בתיק 4000 עם הלוחשת לסוסים. מחר זה כולם. זה 1,000, 2,000 ו-4,000. מחר זה כל האלפים ביחד. כל הכנופיה, ו-3,000 שהוא לא קשור. אנחנו יודעים למה 3,000 לא קשור לתיקי אלפים, נכון? למה הוא לא קשור לתיק ראש הממשלה? כי נתניהו לא חשוד, כי הם חקרו והם מצאו שהוא לא חשוד, אז לא היה צריך חישוב. אבל המספר, איך זה שהוא 3,000? הוא לא 2010. אמר מוטי לוי, שהוא עכשיו היה ראש להב, ובזמנו חקר את תיק 3,000, הוא אמר, מה פתאום ראש הממשלה? אם זה היה תיק של ראש הממשלה, היו ממספרים אותו 1,000, 2,000, 2,001, 4,000. את מבינה? יש סדרה חשבונית ברורה. והם עוד מסתובבים בקיבוצים עם הצוללות המתנפחות, ועוד לא נכנסנו למיליון דברים. מה זה תיק אלף הישן שישב בקופסאות, שאני ראיתי בעיניים שלי אותו, כתוב תיק אלף הישן. מלחמת העולם הראשונה כתוב על התיק הזה. נכון, בדיוק. יפה, יפה, יפה. אתה צופר את הדברים שכאילו, שאומר, זה תיק, חקרנו את תיק אלף הישן, אמרנו לו, אבל איך? איך ידעתם שהוא ישן? ואז הדוגמה היא כאילו, הרי למלחמת העולם הראשונה לא קראו הראשונה בזמן שהתנהלה. קראו לה מלחמת העולם. נכון? לא, אבל הוא ראה בעיניים שלו, דרך אגב, לראות בעיניים, אל תזלזל, אנחנו חייבים לסיים, אבל אתה חייב לתת לי את הקטע של הסתכלתי לו בעיניים ומה זה אומר. אוקיי. אז קורש ברנור מבסס, הוא מדבר עם חוקרים פעם אחת את מילצ'ן, חקרו אותו 7 פעמים את מילצ'ן, פעם אחת הם שואלים אותו בהתחלה על כמויות. אז הוא אומר להם, זה 3... כמויות שהוא נתן כאילו לנתניהו. כן, מתנות לנתניהו. אז הוא אומר, זה לא תדיר, זה 3-4 פעמים בשנה, ימי הולדת, כאילו כזה, חגים והכל. ואז יש דממה, הם יותר עד סוף 7 החקירות האלה שהם חוקרים אותו בכל רחבי העולם, הם נוסעים בשביל לחקור אותו, כל פעם במקום אחר שהם רוצים שהדס קליין רוצה לנסוע אליו, קורש טורס ולהב טורס. ובסופו של דבר, אז מה שהם עושים איתו, אני שכחתי את הקטע עכשיו, על מה אנחנו מדברים, את הזכיר לי. הקטע אומר, מילצ'ן בחקירה אמר שבא לו להקים מהדרישות של נתניהו. אז הוא אומר לו 3-4 פעמים. אבל מאיפה אתה מוצאים איזה כמויות? אז אומרים לו, בסדר, אז הוא אומר לך 3-4 פעמים, איך הגעתם לכמויות? הוא אומר, לא, התחושה הייתה של כמויות עצומות. אז הוא אומר, אבל איך ראית? אז הוא אומר, למה לא שאלת אותו מספרים? אז הוא אומר, אני לא צריך מספרים. אני הסתכלתי לו בעיניים, אני לא צריך כמויות. בעיניים ראיתי את הכמויות של התרומות. ואגב, איך יודעים שנתניהו מעשן הרבה? זה מאוד קל. בגלל שבשנת 2005 הוא לא קיבל טוב סיגר ושם אותו בכיס. ואז היה שם ראיון, ובזמן הראיון בוז'י הרצוג אומר לו, תראה, יוצא לך עשן מהכיס וזה. מה שמוכיח זה בצירוף התחושה של קורש, לא שהוא היה שם, אבל הוא הסתכל על העדויות. על העיניים כנראה של נתניהו, והוא ראה שהכל היה אפוף אשן. יוצא לו אשן, יוצא לו מהכיס. וזה שנתניהו לא קיבל טוב את הסיגר בשנת 2005, מעיד על זה שהוא ישן
בין 3-4 סיגרים ביום. וכל פעם מחדש הוא גם שרף את הכיס. אוקיי, מבולבלים, לא תהיו, התוכנית הבאה של האולפן הפתוח ושל טוב קאסט שלי, תהיו כאן תמיד, אני מבטיחה לכם, תמיד יהיה מעניין, ואני אפילו מרשה לכם לעקוב אחרי האולפן הפתוח, בשעות שאתם לא על חשבון אולפן טוב, כמובן, ולהתראות בטוב קאסט הבא. תודה רבה שהייתם איתנו, ותודה רבה לך, עידו שיפוני, הגדול מכולם. תודה רבה. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם. עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.